איפה אני מוצא את זה אחר כך? אני נקבע את השם שזה יהיה ביוטיוב, אתה יכול לקפוץ. תגיד משהו לקהל ואז תקפוץ. לא. אוקיי? בסדר? כן, כן, כל הזמן. איך קוראים למקום הזה? מה אתה אומר? איך קוראים למקום? סטף. סטף. אז זה יהיה באנגלית השם ביוטיוב. עכשיו תקפוץ ישר שאתה מגיע למעלה. יותר גבוה? זהו? עכשיו מפה? אוי אוי אוי. הוא גרם לכל החיוך לבוז לצד. אני צריך בלגת תמונה. איזה הסרטה, מה זה? אז רגע, איך אתה מעביר לי את זה? הסברתי לך, תיכנס ליוטיוב עוד כמה ימים, תרשום סטף, ואז תופיע לך. אני אראה את זה שם? אתה תראה את עצמך. אוקיי. מה אתה אומר? קפוץ? One, כן, כן. 2, 3, go. יצאת בשלום? קפיצה בסטף. קפיצה בסטף. יפה. לרשום סטף באנגלית. כן. Yes.